نیروش مامان جون بیا برات تعریف کنم زندگی چطوری بود اونجا خونمون چطوری بود کجا بود رگا ایما رگا افشار بیوریت نه بیوریت بای یالا כשהיינו בפרס היה לנו בית גדול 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 בשירה זה היה יותר הכל לא היה בניינים הרבה דרך אגב גם לא היה אוטובוסים הסלון איך היה? בצד אחד מלמעלה עד למטה היה שמחייה שזה גודל בתוך הסלון וזה פה היה כאילו את המזרגה וזה היה מאוד מאוד יפה בתוך החצר היה נער כזה נער של מים בלילות של הקיץ היינו ישנים בחצר והשמיים היו מלאים מהכוכבים ומסביב הגדר הגינה היה לנו הרבה הרבה פרחי יסמין שזה הייתי כותבת אותם ושמה בצלחת על יד המיטה ולפעמים הייתי שמה בתוך החזה שהריח מרגיע אותי היה משהו אחר. הם, היה להם סיבנד. היה פרדס גדול, כאילו רחוק מהעיר, רחוק מהמכוניות, רחוק מהכל, והכל, הכל האוויר, הכל ירוק. כשהיינו הולכים לסיבנד, הוא היה הולך לדוק. הוא היה הולך ימי שישי, שם רשת, ואיזה דרכי. הוא היה מחלק לכל המשפחה ושכנים. והוא הביא את הרשת לפה. ובהתחלה הלכנו לים פה. אבל ראינו שלא אותו דבר. שבועים אפילו שהיה יורד שלג בלי הפסקה עד הברכיים שלנו היה שלג כשהשלג נגמר הסבתא הייתה מכינה גלידה מהשלג כאילו גלידה של רימונים והיינו יושבים ומסובבים בתוך השלג עד שיוצא גלידה היה חלום, היה חלום. זה שמו לב. הכל נגמר. אגי ירוס ברי שפה, ברי זה פי שם בי חבא. אסיר אירו יאה משם, דוברי בז תנה משם, בשב מגם פי שם במונה, בבד מגם תסו בחונה בחונה אז דיאר יארי שרמירי תנה מזארי